Yeshiva World. אני כאן בחוף הים, יש פה הרבה מאוד אנשים, באו לים, אבל אם הם יישארו בים ולא ילכו להצביע, הם יקומו מחר עם יאיר לפיד בראש ממשלת שמאל. ואם אתם רוצים להמשיך עם הליכוד ואיתי, אז צריך ללכת להצביע. תלכו אחר כך לים. עכשיו, לכל אלה שנשארים בבית, לכל אלה שבים, אני אומר לכם, תלכו לקלפי ותצביעו מחר. ותשימו לב שיש שם פתקי מחר. כי לפיד וגנץ, האנשים שלהם, ושמים את הפתקים, תסתכלו מלפנים מאחור, כי אחרת, פתק שמסומן, פסול. לכן, ללכת לקלפיות להצביע מחר.